טוב משדה התעופה הבינלאומי בליסבון. אני עומד לסיים כרגע את המסע שהחל במקרה כאן בליסבון פורטוגל, לאחר שהם סירבו להעלות אותי לטיסה אל גאנה, אל אפריקה, שם הייתי אמור לשהות שלושה שבועות, וזאת מכיוון שלא היה לי מסמך אישור מתאים שהכנתי מראש. If I go without a letter of invitation from... No, you cannot go without a letter. That's the thing. You cannot go on board without that letter. You need to have that letter. Because I don't have the letter of invitation. Yes, sir. That's Ghana's requirements. The rules. ומשם אני ממשיך את טוניסיה. עד כאן, רמבו טיולים, מסע הכנה, ספטמבר 2019. איזה שקיעה יפה לסיום הכנה של טיול ביעד שלא תוכנן מראש, ליסבון, פורטוגל. נטס עם טרנס אביה קאמו. ערב טוב מננטז, צרפת. נחתי כרגע, מחר אמשיך אל היעד הבא, שזה טוניסיה. בוקר טוב, משדה התעופה בננטז, צרפת, אני עושה דרכי כרגע אל טוניס, ולהמשך הכנת המסע, הכנת טיולים, פעם זה יהיה בטוניס, עד שהם תראו זאת בתמונות הבאות בסרטון, עד כאן רמבו טיולים, מכין היום את טיולי המחר, מסע הכנה ספטמבר 2019. בונז'ור. בוקר טוב מתוניס, בירת טוניסיה. סיימנו כרגע טיסה נעימה ובטוחה של חברת טרנס אביה, חברה מצוינת. אתם תראו את המשך הטיול בתמונות הבאות. טיול הכנה. צינקורת כאן בזה התעופה בתוניס, ובעת אני הולך לג'ידן אותה. בוקר טוב מתוניס, בירת טוניסיה. הגעתי לפני כשעה ואני אהיה פה כשבועיים ימים. רמבו טיולים, טיול הכנה, ספטמבר 2019. ירדתי כרגע מתחנת האוטובוסים המרכזית כאן בלב העיר טוניס. אני עושה דרכי כרגע על בית המלון שלי. ראוי לציין כי שדה התעופה לא נמצא הרחק ממרכז העיר, כ-5 קילומטרים בלבד, וניצלתי זאת לקחת אוטובוס במקום לקחת מונית.
עד כאן. ערב טובים, ברוכים הבאים, תוניס חברים. זה הסרטון הסיכום, עוד תוניס. סנדוויץ' מרגז. ברוב אזור המדינה יש כאלה מחסומים, לצערי זה נותן תחושה כאילו אתה באיזשהו סגר צבאי. ראוי לציין כי יש כאן לא מעט כוחות משטרה וגם צבא, וזה כדי להבטיח את הסדר הציבורי, וזה מורגש כאן מאוד מבחינתי בכל אופן בתור תייר. חברים, אל תעשו את זה כשאתם לבד כאן באמצע הקסבה של תוניס, שעה כרגע 22:00. המקום מתרוקן מהאדם. אנחנו נבקר אותם גם מחר. זהו המדינה, הקסבה, חלק מהעיר העתיקה של העיר תוניס. בוקר טוב מתוניס, בירת תוניסיה, שעה כרגע 8:00. אני יוצא למרפסת למרות שהיא דרך החלון. העיר מתעוררת. בוקר טוב, אני נמצא כאן בבית כנסת. זה הגדול כמובן, שימו לב לאלמנטים, הכל כאן בעברית, זה משהו יוצא מן הכלל. המקום הזה נועל על ידי בית חב"ד, ויש כאן מתפללים. בוקר טוב מתוניס, בירת תוניסיה, אני נמצא כאן בקצבייה. הקצבייה הזו קשרה לחלוטין. יש כאן בחור נחמד שמדבר, שדובר עברית, עברית רהוטה. בחור נחמד שנתן לי קצת אינפורמציה. מכאן אני אמשיך את היום הזה, מקווה שיהיה יום פורה מבחינת גילויים שלי ארכיאולוגים. עד כאן. בוקר טוב מלב העיר תוניס. אני נמצא כרגע בתוך פארק שיש בתוך הלב של העיר של תוניס, כאן בתוניסיה. אני לא צריך יותר ממעט ירוק בעיניים כאשר אתה נמצא בתוך הנוף האורבני של כל כך הרבה בניינים שסובבים אותך. אם כן, זה נמצא כאן בלב העיר תוניס, והתמונות הבאות יהיו חלק מהסיור שקיימתי בתוך העיר תוניס עצמה, כאן במסע ההכנה שלי בספטמבר 2019. עד כאן.
בוקר טוב ממרכז תוניס, הכניסה אל המדינה, מאחורי נמצא שער הכניסה. תוניס נקראת על שם האלה הפיניקית תמיד. אתם תראו את התמונות בהמשך הסרטון. רבו טיולים. זוהי הדרך אל הים, כאן בעיר תוניס, כאן מגיעים אל הים, ישירות, כפי שאתם רואים ברקע הזה הים. אלו חומות העיר העתיקה, הקסבה, שהייתה כאן. על פי היסטוריונים, חומות הקסבה הזו נהרסו ונבנו, נהרסו ונבנו, עד שבסוף לא נשאר מהם זכר, מלבד הזיכרון הזה והשער הזה. יש גם את שער באב אל בחר, שער הים. כפי שאתם רואים בתמונות, זהו שער באב אל בחר, הוא נמצא בכניסה אל המדינה, באזור התחתית של המדינה. אני נמצא כרגע באזור העליון של המדינה, של העיר תוניס. כניסה אל המדינה, זה הקסבה למעשה, העיר העתיקה, בוא אחר אני אכנס.
נמצא כרגע בנקודת הצפית על כל המדינה של העיר טוניס. מאחוריי נמצא מסגד זייטונה, מסגד הזיתים, או המסגד הגדול, אפשר לכנות אותו. המדינה נבנתה במאה השביעית לספירה, כאשר המסגד הזה נבנה כ-90 שנה מאוחר יותר, לקראת סוף המאה השמינית לספירה. אם אני הולך טיפה שמאלה, ניתן לראות את הכיפות הלבנות הללו, שהכיפות הלבנות הללו הם המדרסה, הבית ספר הגדול כאן, בעיר טוניס. אם אני ממשיך עוד טיפה, אני מגיע לאזור שבו ניתן לראות ברחוק את קו החוף, ממש במצומצם. שימו לב בתמונות שהכנסתי כרגע למסך, ניתן לראות את הגורנים, את המכונות של הימאים שפורקות את המטענים מהספינות של המסחר שמגיעות אל נמל טוניס. אם כן, אני נמצא כאן במדינה של העיר טוניס, וזה חלק מהסיור שגם אתם תחוו כאשר רוצים לכאן טיול בעתיד. עד כאן, רמבו טיולים. שתי הכיפות הללו שאתם רואים בתמונה כרגע הם הכנסייה הקתולית שיש כאן בעיר טוניס. היא נמצאת במרכז העיר. שיש כאן בטוניס, שימו לב לצרות של המקום הזה, ממש צר, מה שיכול לעבור זה אדם עם עגלה ועוד אדם שעובר מול מקביל אליו. זה חלק מהמאפיינים של הקסבות בכל ארצות המגרב של צפון אפריקה. בצורה של הרמוניה מוחלטת, והמקום הזה הכין המון המון יהודים שעבדו בשיתוף פעולה וחיו עם המוסלמים כאן בתוך הקסבה המדינה של טוניס. תה טוניסאי אורגינל, תה מעביר כאן באחד מבתי התה שנמצאים בסמטאות של המדינה העיר טוניס.
השוק של המדינה, השוק השבועי. שימו לב למוטיב הסואן שיש כאן בשוק הזה. צעקות, שעקות, המון אנשים, וזה חלק מהססגוניות שיש כאן במדינה, השוק של המדינה, של העיר תוניס. עד כאן. אני נמצא כרגע בשער הכניסה אל המדינה. המקום הזה נקרא באבי פחר, כיוון שהוא הוביל לכיוון הים. המקום הזה הוא חלק מהקסבה הישנה שהייתה כאן בתוניס. היום החומות של הקסבה כבר אינן, ומה שנשאר זה הכניסה הראשית הזאת, באבי פחר, כאן בלב העיר תוניס, בכניסה אל המדינה. אנחנו טיולים, טיול הכנה. תוניס, בספטמבר 2019. אני נמצא כרגע באזור של השדרה המרכזית של העיר תוניס. מאחורי נמצאת הכתובת של העיר תוניס. תוניס נחשבת עד היום כשער לאפריקה, וזה נמצא בארצות המגרב. המגרב הן ארצות שנמצאות בצפון אפריקה למעשה. שימו לב שלצד שמאלי נמצאת הקתדרלה הקתולית כאן בעיר תוניס. הקתדרלה הזו החליפה את הקתדרלה של סנט לואי שהייתה באקרופוליס, אותה ראיתם כאשר ביקרתי בקרב. הקתדרלה הזו, כפי שאתם רואים כרגע בתמונות, שמורה היטב ומשרתת את כל הנוצרים כאן בעיר תוניס. עד כאן, אני נמצא כרגע בשדרות בורגיבה בעיר תוניס. בורגיבה היה הנשיא הראשון לאחר שתוניסיה קיבלה את עצמאותה ב-1957, באמצע המאה ה-20, ועל כך הם קראו לכבוד הנשיא שלהם בורגיבה את השדרה המרכזית, כאשר בסיומה ניתן לראות את השעון שאתם רואים כרגע בתמונות, ומהצד השני זה הכניסה למעשה אל המדינה של העיר תוניס, אל העיר העתיקה. עד כאן. נכנסתי לסרט ערבי כאן בתוניס, כרגע. טוב מתוניס, בירת תוניסיה. השעה כרגע 9:30, אני מרשה לעצמי היום להתפנק מעט, מכיוון שאני עוזב את העיר עכשיו. העיר עדיין מתעוררת בשלבי התעוררות, והמרפסת שיש לי כאן בחדרי במלון, ואני עושה היום דרכי למקום אחר בעולם. שיהיה המשך יום טוב. רמפו טיולים, טיול הכנה. תוניס, ספטמבר 2019. זוהי ארוחת הבוקר בבית המלון שבתאים בתוניס. אני עושה דרכי כרגע אל באב סעדון, משם אני תופס מונית שירות אל מיקום שונה בתוניסיה. זוהי הכניסה אל המטרו של תוניס. מקווה שהחוויה של הנסיעה ברכבת של המטרו תהיה מהנה.